יוסף, חלאל. طبعا خلص بس על מה ההפגנה? אנחנו מוחים נגד המשטרה שעשו חיפוש ניידת, שוטר משמר הגבול וכלב משטרתי, 3 ילדים, אחד מהם זה הבן שלי, תסתכלו עליו, הוא בגיל 9, הוא נראה חשוד, השאירו אותם על הברכיים, עשו חיפוש, שמו את התיקים שלהם בצד, עשו חיפוש, הילדים רעדו מפחד, התחילו לבכות, והבן שלי כבר יומיים הוא מדבר עם עצמו בלילה. למחרת קיבלו טיפול פסיכולוגי בבית ספר ואנחנו מאוד זועמים. זאת שערוריה מה שהולך פה. אנחנו אבו גוש יודעים שאנשי דו-קיום ואנחנו אוהבי שלום ואנחנו רוצים לחיות בשלום. לא מתערבים בפוליטיקה, אנחנו אוהבים אנשים, אז אנחנו מחנכים את הילדים שלנו לאהוב אנשים, לא בגלל שהוא ערבי מאבו גוש אז עושים עליו חיפוש כאילו שהוא חשוד או לא יודע מה. אז אנחנו, אם זה היה קורה במגזר היהודי היו כאילו עושים רעידת אדמה בכל העולם. התקשורת וכל העם היה זועם. אז איפה הלב פה? אני רוצה שהשוטר יחשוב כאילו שהבן שלו, משטרה עם כלב ומשמר הגבול עושים לו חיפוש כאילו שהוא טרוריסט. מה תגובת המשטרה? תגובת המשטרה שהיה להם מידע מודיעיני שילד בכיתה ב' יותר קטן מהבן שלי שהיה לו סכין חד בתיק. ופה זה בכפר, כאילו בכפר אבו גוש, זה לא במרכז העיר, זה בכפר ליד הבית. וזה ממש שערוריה, אנחנו זועמים. השם מאהר אברהים, זה נביל אברהים שעשו עליו את החיפוש, תסתכלו עליו.